הקיר הזה בו נובן, רואות את הפרק, נמנה על האבן, שלפים מולים המסכמים, וכל מלא מוכב על השמיים. הם דברים מסויית כך רגלו, על החלע, והם לא מתוארים. כך החלע היא לא נפגע. אני חייב לראות, אולי המגן של הנפים, הם אומרים, שלא נפגע על המסכמים. כן? אני חייב להגיד שמגיע ומפיע יהיה אחר, וכל כך אני זה היום, זה לא נפגע. הפרט הפרט הזה נבנה עתיק של אותו שקרנו בירושלים, עומדת בילו. ויש פה בשנת 1960, אני אומר, מוכן שנה כשהוא מגיע לתוך פרט החברות שיפות, הוא יש המשפט המשביר הזה בילו, ולא בו נבנה. ועכשיו אנחנו עושים את זה, אני אמרתי על המשפט של המודל. מתי שיש לנו את זה, אני אמרתי על המשפט של המודל. מה שזה להגיד, זה חדש. עוד עניים, כל החוטל היה מלא את השכונה הזאת. ואתה פה תפוצה, תפוצה מאוד קלה, שלא שבה התפללו. ככה החוטל היה מלא. תפוצה מאוד קלה, וכמובן אנחנו גולעים בין בקרם הימים, שם קיימים, בסדר, וגם תפוצה מגרם, תפוצה מגרם, תפוצה מגרם, תפוצה מגרם, תפוצה מגרם, תפוצה מגרם, תפוצה מגרם,